פשוט קצת סוגר אותה. כאילו, אתה עושה לה אפסטייג'ינג, אז בוא שננסה לשבת. לשיבה? כן. אוקיי. ו... תנסי כאילו יותר, פחות איתו. אוקיי. יותר כזה בביקרון שהוא מת. סבבה. את בסדר? כן, בטח. את לא הכרת אותו, אה? זאת אומרת, לא הייתי זרוק לך את זה ישר בפנים. לא הכרת אותו. ממש לא. טוב, אני זזתי. איזה הפסה, אלוהים. אני הייתי יכולה להציל אותו. מה קרה לך? הייתה לי הזמנה זוגית לפרמיירה. כאילו, יש לי הזמנה זוגית לפרמיירה. והייתי אמורה ללכת עם אחותי, זה פה, ממול. והיא בריזה לי. לא התחשבתי ללכת לבד, אז חתכתי לים, וראיתי אותו, והוא ביקש ממני לשים עין על הדברים שלו, ורציתי להגיד לו... לשחות אפשר כל יום, אבל פרמיירה יש רק אחת. משפט חמוד, לא? בטח, בטח, משפט יפה. אני סתמתי, אתה מבין? אמרתי, לא נורא, להיכנס לים, יצא, אנחנו נדבר. יופי של טיימינג יש לי. יש לי איזה סיפור. תראי. איתך? מה? פרמיירה, למה זה? סתם סרט, לא... טוב. תקחי את זה קשה, עזבי. אל תקחי את זה קשה. לא נראה לי טיפוס של סרטים, הוא כבר לא אוהב סרטים, אין לך תקווה. אגב, אני פנוי, אני נוסע לאיכילוב, 10 דקות גג אני פה חזרה, כולל הזיהוי שלו, אוקיי? אני חוזר, יושבים, ואת מה? אני בא איתך לסרט. מה את אומרת? צוחק עליי, נכון? ברור. ברור, אני לא עושה. סליחה? אפשר אולי אש? אסור לעשן כאילו? מה את לא יודעת לקרוא? לי מותר לעשן. למה לך מותר? כי אני סלב. די. את סלב? די, את סלב? איך אתם עושים לי? די, את סלב. די. את סלב? את סלב? כן. את לא, די, את סלב? כן.